אני לא בא להטיף. אני למדתי שאני אבוא לבחור שסיפר לי, ויש בחורים שפותחים את הלב, באים אליי למשרד ומתחילים לשפוך את כל העבירות שהם עשו. והוא מתחיל לפתוח לי באתרי אינטרנט והשם מרחם וכל מיני דברים רעים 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 רעים. אז יש כל מיני שיטות. יש רבנים שמתחילים להגיד גיהנום, תללם, תללם, תללם. חלקם יש אחוזים שמצליחים, אבל הם נמוכים מהסיבה הפשוטה. בחור נמצא במצוקה. הבחור מסכן, יש לו יצר הרע מטורף. הוא משתלט עליו. הריקנות מלאה לו בחיים. הוא כל היום מחפש רק מה לעשות. אז מה קורה עם הבחור הזה? הוא מחפש ריגושים. הנפש שלנו לא יכולה להישאר מדוקת. הנפש שלנו בטבע שלה רוצה תמיד ריגושים. זה כמו שיש כאלה שיש להם התמכרות ללייקים באינטרנט. כל לייק, יואו, הוא מתרגש. אז אין לי לייק. ואז הוא מצלם את עצמו ככה, מצלם את עצמו ככה, מצלם את עצמו. עם זה, ותראה איזה שריר עשיתי בחדר כושר. תעשה לי לייק על השריר הזה, תעשה לי לייק על השריר הזה. תעשה לי לייק על פה, תעשה לי לייק על שם. זה אנשים שסיפרו לי, כן, אני לא מבין בזה. עכשיו, מה הסיבה? אני לא בא לרדת עליכם, חס ושלום. אני מבין את זה. אני מבין את זה. בן אדם רוצה ריגושים. אתה מבין? עכשיו, ברחוב אף אחד לא עושה לו לייק. אף אחד לא מסתכל עליו. אז פחות מישהו מדימונה, מסכן, הוא יושב שם עליה בגלל. סתם הוא נותן דוגמה. אתה יודע, בן אדם יושב עכשיו שם שעמם, לא רואה אותך, עושה לך לייק. איזה כיף. מילא אותך. כשהבן אדם נכנס לאינטרנט למקומות אסורים, מה משך אותו לשם? הרעב. האמפטינס, הריקנות שהוא מרגיש, הוא רוצה להרגיש סיפוק. ואז הוא רואה איזה תמונה והוא מרגיש בלב שלו איזה ריגוש. זה עושה לו טוב, הוא רוצה להתמלות. לכן הוא הולך למקומות האלה. הוא יודע שזה לא טוב. אחרי זה הוא ייפול לדיכאון, הוא ייפול לדיכאון. כי אם יש לו רמה בלב, הוא יודע שהוא עשה מעשה לא טוב, הוא מרגיש רחוק מבורא עולם. אבל מה גרם לו להגיע לשם? שני דברים. תזכרו, אחים יקרים שלי, האהובים שלי, שני דברים, אם לא יהיה לכם אותם, לא תרצו לגוע בזה. אחד זה רקנות, והשני זה שימום. בן אדם שיש לו רקנות, כלומר, הוא יושב אצלו בבית עכשיו בחדר, מה יש לי בחיים? והנפש שלו מרגישה את הרקנות הזו, שבעצם כאילו אין לו כלום. אז הוא מחפש ריגושים, כמו שכל אחד רוצה, להרגיש שמח, משהו שירים אותי, משהו שיודד אותי, משהו שתן לי מחמאה, תן לי מילה טובה. והדרך היחידה שלו זה הטלפון, המחשב או הטלפון שעומדים מולו ואומרים לו, בוא תסתכל, אני אתן לך ריגושים. מה הפתרון? אל תשאיר רגע דל בחיים שלך, אחי. אין רגע בחיים שלך שאתה משועמם, אין כזה סרט. ברוך השם, זכיתי, זכיתי. אין לי רגעים משעממים, אין כזה דבר. או ישן, אוכל, פה, לומד, או בשיעורים, או עומד עם ציבור. מגיע הביתה, יש לי ספרים קבועים, לא משאיר רגע דל. כי אני יודע שברגע שאני אשב בבית, ואני שעמם לי, אשתי, מה את עושה? מחפשת בגדים. עוד פעם את בזבזת לי את הכסף. ואז מתחיל צרות. ואז אתה מתחיל עם השטויות, ואתה מתחיל לחפש. בחור יקר ומתוק, אחי. אל תהיה ריק אף פעם. אין מצב שאתה יושב בבית ריק. אין כזה דבר. אתה יושב, אתה רואה שיעורי תורה, אתה לא יכול לראות שיעורי תורה, לך לשיעורי תורה, לך לחוף הים, תעשה הליכה, תעשה ספורט, תעשה התעמלות. תדבר, תמלא את עצמך, תמיד תהיה מלא, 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 אף פעם שלא יהיה מצב שאתה מרגיש ריק, כי אתה משתעמם, אסון. שם הנפילות.